Bikini natural. ושוב, רבע סיבוב גב אל השופטים, נשאר קצת בכל פוזיציה. ושוב רבע סיבוב צד אל השופטים. לעמוד עם הפנים לשופטים, פוזה האחרונה לפני פוזות הרשות. אוקיי, בנות, יש לכם פרי פוזים, פוזות חופשי על הבמה, בסגנון שלכם. הקטגוריה הזו מ-18
שתעלה ותיתן את הגביע למנצחות זו היא נועה נובק, אלופת אירופה לשנת 2021, מיס ביקיני ואלופת אלופות שלוש פעמים. אוקיי, אנחנו נכריז על מקום שלישי, שני וראשון. בואו ניתן קודם כל מחיאות כפיים לכל הבנות. אוקיי, במקום השלישי. במקום השלישי זכתה, מתחרה מספר 114, סאר. במקום השני. במקום השני זכתה, מתחרה מספר 31, דנה. ובמקום הראשון, מתחרה מספר 45, יוליה. הקטגוריה הבאה, מן פיזיק נוער, נא להתארגן, מן פיזיק נוער, הקטגוריה הבאה.